הגיגית עם רותי ורטהיים, שזו אני, בכל יום ראשון בשעה 13:00 ברדיו החיים הטובים. הישארו עימי. שלום, צהריים טובים לכל מי שמאזין לי וגם לכל מי שיאזין לי בעתיד. אני רותי ורטהיים, איתי בגיגית היום שרון גדרון פסקין, שתציג את עצמה עוד מעט, אבל רק את יכולה להגיד שלום בינתיים. היי, שלום. וגם רעומת שהשתתפה בתוכנית הקודמת, והפעם אני הקציתי לפינה משלה, כדי שככה נעשה הפרדת רשויות, היו קצת תלונות לגבי ההשתלטות שלה, אז רעומת תציג את עצמה בפינה שלה, ועד אז אני מאוד מקווה שהיא תוכל להיות בשקט. אני רוצה לפתוח היום עם סיפור שקרה לי לפני כמה שנים, והסיבה שאני מתחילה איתו היא משום שבתוכנית הקודמת סיפרתי איזה סיפור על סוודר, וקיבלתי עליו הרבה תגובות ממש טובות, ויש לי הרגשה שאנשים ממש ממש צמאים לסיפורים טובים. אנחנו מוקפים כל הזמן בדיווחים על אסונות וקטסטרופות בכל הרשתות, ויש איזשהו צורך לשמוע ולזכור שגם קורים דברים טובים כל הזמן מסביבנו. אז אני ככה החלטתי שאני אשתדל כל פעם להביא סיפור טוב של עצמי או של מישהו אם מישהו מהמאזינים ישלח לי גם טוב. אז הסיפור של היום מתרחש לפני, אני חושבת, אולי אפילו איזה 15 שנה, אולי יותר אפילו, בעצם אולי יותר. זו תקופה שאני גרתי בבית של ההורים שלי. להורים שלי היה חתול, אולי אפילו שניים. אני יצאתי בבוקר לעבודה. העבודה שלי הייתה בשניים או בשלושה מקומות שונים, והייתי צריכה גם לנסוע ממקום למקום. וכבר בתחילת הדרך, כשהלכתי ברחוב, כבר לא ליד הבית של ההורים שלי, שמעתי יללה של חתול. ואני כזה בן אדם שכשהוא שומע יללה של חתול אז הוא הולך לבדוק, והתקרבתי, וזה היה מתוך פח אשפה, שם היה זרוק גור קטנטן, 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 נראה כמו גור שעדיין צריך לינוק, אבל ספק, אולי יכול לאכול לבד, אולי לא יכול, אז כמובן שלא יכולתי להשאיר אותו שם, אז החלטתי שאני לוקחת אותו איתי, ושבמשך היום הזה אני בין לבין העבודות, אני אנסה למצוא לו אמא אומנת, חתולה. כל מי שמכיר חתולים יודע שזה פרויקט לא פשוט בכלל. זה לא בלתי אפשרי, אבל זה קשה. זה קשה לגרום לחתולה לאמץ חתלתול שהוא לא שלה. אבל אני החלטתי שאני רוצה לנסות את זה, וגם ידעתי שאני לא יכולה להגיע עם הגור הזה לבית הוריי, כי יש שם כבר חתולה או שתיים, וידעתי שהם לא יסכימו וזה לא יתאים. בקיצור, הסתובבתי עם הגור הזה על הידיים כל אותו היום, ובין עבודה לעבודה הסתובבתי בחצרות ופשוט חיפשתי חתולה, היה איזה מקום שמצאתי חתולה, הנחתי את הגור, התרחקתי, לא קרה כלום, בכלל לא התייחסה, וככה היום נמשך והלך, והגור איתי על הידיים, ואנשים היו כמובן תגובות כרגיל, והגיע ערב ואני חזרתי לאזור מגוריי, לבית הוריי, ועמדתי בחצר של הבניין למטה. זו חצר מרוצפת שיש בה איזה גם קטע של דשא ושל אדמה. ושאלתי את עצמי, מה אני עושה עכשיו? אני לא יכולה לעלות איתו למעלה, זה איכשהו היה ברור לגמרי. ואני, כאילו, מה אני יכולה לעשות? מה בדיוק לעשות עם הגור הזה? זה היה טרום עידן הפייסבוק, לא היה לשלוח הודעות לקבוצות דרושה אומנה דחוף. לא היה את כל זה, ולא היה לי מה לעשות. וכשאני עולה במדרגות של הבניין, ראיתי שיש שם חתולה עם גורים. ואמרתי, טוב, זה הצ'אנס האחרון שלי. ראיתי אותה ככה משתעשת עם הגורים שלהם, לא היו בדיוק בגודל של הגור שהיה איתי, אבל לא מאוד רחוק. אמרתי, טוב, אני אניח אותו באיזשהו מרחק ואני אתרחק. הנחתי אותו באיזה מרחק של 2 מטר ממנה, ואני עצמי התרחקתי כדי לא להיות איום, וממש ככה התפללתי שזה יצליח, ממש התפללתי, מאוד מאוד רציתי שזה יצליח, וככה עברו כמה שניות של עמדתי בלי לנשום ולהמתין ולראות מה קורה, ואז הגור הלל, חתולה הפנתה את הראש אליו, ראתה אותו,
קפאה לרגע, ואז היא ניגשה אליו, והופ, לקחה אותו ככה בעורף, שמה אותו בתוך החבילה של הגורים, והתחילה ללקק אותו במרץ. ואני כאילו, איזה הקלה ואיזה התרגשות, ובעיקר, בעיקר התחושה של של ההודעה. הרגשתי שקיבלתי עזרה, שקיבלתי עזרה מלמעלה, וממש הוצפתי בתחושה של הודעה, שאני מכירה אותה ממקרים שחשוב לי לנסות לעזור ליצור אחר. אז זה הסיפור שלי להיום, ואנחנו נשמע שיר, את מתנות קטנות של רמי קליינשטיין, אבל הביצוע לא יהיה של רמי קליינשטיין, זה יהיה ביצוע שאני די בטוחה שאף אחד מכן לא שמע, מכן ומכם. זה ביצוע שלי ואורי צדיק, לי ילדה בת 12 וחצי, ואורי שמצטרף אליה בהמשך הוא בן 5 וחצי, הביצוע שלהם בעיניי פשוט ממיס. המילים הם של נועם חורב. אז הנה. שלום למאזינים שהצטרפו וגם לאלה שנשארו. אני רותי ורטהיים, איתי בגיגית שרון גדרון פסקין. שלום שרון. היי, שלום. את שרון הזמנתי כי נתגלה לי ששרון יצרה הצגה, והצגה תצא לאור ממש ממש עוד מעט. וזה אמנם דבר שאנחנו שומעים עליו הרבה, אבל שבן אדם ככה די לבד הוגה ועושה ויוצר ומוציא לעולם, זה מאוד לא מובן מאליו. ובעיניי שאני מכירה קצת את התחום, אני יודעת כמה זה יכול להיות קשה, ומעניין אותי לשמוע על זה, ולשרון גם יש עוד דברים שמעניינים אצלה. אז תתחילי במה שאת רוצה. הדבר הראשון שאני רוצה להגיד זה שממש לא עשיתי את זה לבד. זאת אומרת, זה תהליך... אולי זאת זה מה שמאפשר לתהליך הזה לקרות של היצירה, שהוא סוג של אינטראקציה או דיאלוג ביני לבין לבין החומרים, שחומרי הגלם של היצירה הזאת זה סיפורי לידה. אני ראיינתי כמה עשרות נשים, הם סיפרו לי סיפורי הלידה שלהן. אז קודם כל יש את החומרים שאני עובדת איתם, ושנית יש 6 שחקנים, הם למעשה סטודנטים למשחק, בסטודיו מוב, קרן ידובסקי. ואני, זאת אומרת, זה תהליך שבו אני מסכימה להקשיב, וככה נוצרת לה יצירה. אני באמת, כשניסיתי לעשות את זה לבד, זה לא הצליח. זאת אומרת... מאיפה בכלל בא לך הרעיון הזה של הנושא הזה ושל לחפש שחקנים ולעבוד יחד איתם? מאיפה זה נחת? זה באמת נחת. לא יודע, דיברתי לפני 8 שנים, הייתה לי שיחה עם חברה שלי, אז בכלל גרתי במונטריאול, בקנדה, ואיכשהו דיברנו על נשים ועל ההבדלים בין נשים לגברים, ואז היא דיברה על משהו היא אמרה משהו על זה שסיפורים של נשים... לא צריכים להיות כתובים בספר, הם צריכים להיות מסופרים. משהו כזה. כאילו זו תורה שבעל פה, התורה שעוברת בין נשים. לא יודעת, על חוויות חיים, על כל מיני. אוקיי, ואז איך הגעת משם? ואז הוא נחת. אוקיי. אז נחת לי בראש הקונספט הזה של הצגה שמבוססת על סיפורי לידה. אז כאילו בראש זה נקרא דיאלוגים מהווגינה, עם רפרנס למונולוגים מהווגינה. אבל זה לא, זה היה ברור שזה לא באמת יהיה השם של ההצגה. זהו, ומאז כאילו כל פעם צעד אחר צעד אמרתי, אוקיי, מה הדבר הראשון שצריך לעשות? צריך לאסוף סיפורי לידה. זה מה שעשיתי, ואז נתקעתי 7 שנים בערך. וואו. כי לא היה לי מושג איך הופכים סיפורי לידה, הרבה סיפורים, להצגה. ממש לא היה לי מושג. זאת אומרת שהלידה של ההצגה הזאת לקחה לפחות 7 שנים. נכון, הרבה זמן. אוקיי. זה נכון, גם יש משהו, מבחינתי דרך אגב, אני רוצה להבהיר לקהל המאזינים שהם לא בהכרח הורים לילדים, שההסתכלות שלי על לידה זה כחוויה אנושית דרמטית מאוד. זאת אומרת, זה לא הצגה שיש בה רופא או מיילדת או חדר לידה. זו הצגה שמדברת על בן אדם רגיל שעובר חוויה לא רגילה.
והלידה היא חוויה שכזו. וכולם שם זה נשים? לא. יש שני שחקנים גברים, וארבע שחקניות. אף אחד מהם לא עבר לידה, חוץ מהלידה שבהם הם נולדו. זאת אומרת שבה, שקרתה להם פעם מזמן. והניסיון כאן הוא לנסות לתאר חוויה שאי אפשר לתאר. וגם חוויה שאתה כל כך בתוכה, שאת כל כך בתוכה, שאת לא מצליחה לראות אותה מבחוץ. ואת בעצם, החיבור האישי שלך לזה, זה קשור ללידות שאת חווית, או איפה את בתוך זה? את הרי לא על הבמה. נכון. שאתה יוצרת. איך את מביאה את עצמך לתוך זה? שאלה שאלתית. גם כל הזמן, כל מיני, כאילו שואלים אותך, רגע, אבל מה האמירה שלך? מה את רוצה להגיד בהצגה? מה שאלת ה... וזה דבר שהתבחבשתי איתו המון. כיום, ויכול להיות, אולי זה ישתנה בעוד חודשיים, שני עניינים. א', שלושת הלידות שלי היו חוויות מאוד... ילדתי בלי אפידורל, כי אני ממש פוחדת מזריקות. אז יוצא שילדתי בלי אפידורל, וזה מין חוויה של כל כולי ביחד. כאילו גם הראש, גם הגוף, גם ה... כל המערכות שלך מתגייסות לאותו דבר. זו חוויה מאוד חזקה במובן הזה, שבדיעבד כאילו לא יכולתי לתפוס אותה. לא יודעת איך להסביר את זה. זה כמו ש... אפשר אולי להגיד שאת עושה איזשהו עיבוד מחודש של החוויה שאת עברת דרך היצירה הזאת? כן, זה ניסיון להתבונן על מה שאנחנו לא מצליחים לתפוס. ושזה גם נכון בעיניי, גם על מוות, דרך אגב, אותה מידה כמו לידה, וגם על טראומות. לידה היא הרבה פעמים טראומה, לא מעט נשים. נכון, אבל מה שמתגלה בתהליך הספציפי הזה, שזה נוגע בכל אחד במקומות כאלה, ברגעים שבהם החיים שלהם השתנו, שלהם זה של השחקנים, וגם שלי. לא, כאילו... הם לא מנסים לדמיין את עצמם יולדים, אלא הם מתחברים לנקודות פיתול, נקודות שינוי מהותיות בחיים שלהם. אוקיי, אנחנו נעשה איזושהי עצירה לשיר, ואנחנו כמובן נמשיך אחר כך. אז נשמע את כמו צמח בר של חווה אלברשטיין. שיפה. תודה. המילים של רחל שפירה, הלחן הוא של נחום איימן. אז הנה. שלום שוב לכולם, אני רותי ורטהיים, איתי בגיגית שרון גדרון פסקין, שהתחילה לספר על היצירה החדשה שלה, הצגה שעוסקת בלידות, וסיפרה לנו עד עכשיו על זה שזה ימתין 7 שנים. אז בואי תספרי מה בעצם קרה אחרי 7 שנים שפתאום התאפשר לגשת לזה שוב. אני חושבת בהרבה... רגע, קודם כל אני רוצה להגיד, זה לא על לידות, זה על חוויית הלידה. זאת אומרת, הפוקוס הוא על החוויה ולא על הפרוצדורה הרפואית. בהרבה ביתים בחיים, כאילו יש לך איזה... אתה חותר לאנשהו, אבל אין לך את הכלים המתאימים. לוקח זמן עד שהדברים מאפשרים לך לעשות את מה שאתה מתכוון לעשות. במקרה של היצירה הזאת, ניסיתי בהתחלה לעבוד, זאת אומרת, כשחקנית וכמי שבאה מעולם התיאטרון, אז בתיאטרון מספרים סיפורים, נכון? יש סיפורים, יש דמויות, יש סצנות שבהם כל דמות רוצה משהו וכן הלאה. ומה שרציתי לבטא ביצירה הזאת, זה רגשות, זה כאילו מרכיבי חוויה אנושית. זה לא בדיוק סיפור. וכשניסיתי לעבוד דרך סצנות, כאילו, כשזה היה המפתח של נקודת המבט, זה לא הלך. כאילו, עבדתי כמה חודשים עם כמה שחקניות, וזה לא הוביל לשום מקום. ואיך לא התייאשת? שאלה. לא, התייאשתי. אוקיי. עבדו 7 שנים, זה לא היה 7 שנים של... כן. אחרי שנה עבדתי עם דרמטורגית, וניסינו מהמקום של הכתיבה ליצור את ה... לא יודעת, את הדבר שיאגד את כל המרכיבים. וזה כאילו לפעול מהראש, בקיצור, וזה לא, גם
לא, זה כאילו בכלל לא היה ב... איך להגיד? זה לא דיבר בכלל במונחים של מה שרציתי לבטא. ואז... המשכת בכל זאת. נכון, לא, מה זה המשכתי? המשכתי בחיים שלי. כן. זאת אומרת, שמתי את זה בהולד איזה כמה שנים טובות. אבל לא אמרת בלבך, טוב, זה לא הולך, גמרנו? לא, אמרתי, טוב, לא עכשיו. אוקיי. לא, זה תמיד היה, לא עכשיו. ואז, אני רוצה לדבר רגע על שיטת לבן, שבה אני עוסקת, ואותה למדתי בהתחלה כטכניקת משחק, ואחר כך בצורה הרבה יותר מקיפה, כגוף ידע שאני משתמשת בו באופן כללי בחיים. זה תורה שלמה של חקר התנועה. אני לא הולכת לחפור על זה הרבה. זה כאילו רודולף לבן, הוא חי במאה שעברה, הוא ממש מיפה את הקשרים בין מה שאנחנו רוצים, מרגישים, חושבים, ואיך אנחנו זזים. והפעם הבאה, כלומר שהייתי צריכה לעשות פרויקט גמר בהסמכה של לבן, אמרתי, יאללה, בוא נחזור לסיפורי הלידה האלה. וכשניסיתי לבטא את החומרים באמצעות יסודות תנועתיים, פתאום משהו נפתח, וזהו, וזה אפשר להתקדם. ועם זה כבר הגעתי לשחקנים שאיתם אני עובדת עכשיו, לקרן ידובסקי, שאיתה אני משתפת פעולה ביצירה הזו, כאילו כבר עם איזה כלי עבודה. אמרו לך משהו, אנשים קרובים, משפחה, היו בעד, אמרו, מה את מבזבזת הזמן, או פרגנו, איך זה הלך? למה צריך קרובים, למה צריך אנשים קרובים שיגידו את זה, אם את יכולה להגיד את זה לעצמך? אוקיי, אז מה אמרת לעצמך, באמת? מה אמרת לעצמך? לא, האמת היא שאני, זאת אומרת, לא הייתי כל כך איומה בזה, אבל כשאת עושה משהו ואת מסתכלת גם מהצד על עצמך, ואת אומרת, לא, נו, זה לא זה. לא, נו, זה לא זה. זאת אומרת, יותר, אנחנו מאוד מבינים מהר מה לא. נכון. זה קל לראות את זה. אפילו בלי להיות שיפוטיים באופן מוגזם, אתה רואה שזה לא, לא. אבל אז נשאלת השאלה, מה כן? זאת אומרת, זה נורא קשה לעשות אחרת, כי את מי שאת. אז איך, מה זה אחרת? כאילו. כן, אז הרבה פעמים כשיש לא הולך, לא הולך, לא הולך, אז עוזבים. כי זה, כאילו אם הנחת היסוד היא שאין לי אופציה אחרת, חוץ מלעשות איך שאני עושה, אז עוזבים, כי מה תעשי? אבל פה נכנסת שיטת לבן, רק שתדעי. כאילו, יש מפה כזאת עם עוד אפשרויות. זה מה שמבחינתי מאוד עזר לעניינים. אני רוצה ככה לשתף את המאזינים, שבזמן שאתם שמעתם שיר, אז אנחנו קצת דיברנו על כמה דברים, על ההקבלה בין לידה, שבדרך כלל נשים מגיעות ללידה שיש להם בראש איך הן רוצות שזה יקרה, עם או בלי אפידורל, טבעי, לא יודעת, בלי זרוז, עם זרוז, כן, קיסרי, לא קיסרי, ואיכשהו בדרך כלל, הרבה פעמים הכל מתחרבש ויוצא אחר לגמרי, וכמה זה מקביל גם לתהליך של יצירה, שיש בראש משהו, ואז מסתבר שזה בכלל לא מתאים, וצריך להחליף את זה, ובסוף בכלל לפעמים זה מקבל כיוון חדש, אבל זה כן נולד, וכמה כל זה מקביל גם לתוכנית שלי פה, נכון. ולשיחה שלי איתך, שהיה איזשהו מהלך שהתכווננו אליו, ואז אמרנו, טוב, בסדר, אבל נזרום, כי גם פה אנחנו רוצים לעשות לידה של תוכנית שתצא לחיים, ולא לכפות עליה כל מיני רעיונות מראש. אז ככה רציתי לשתף אתכם בהקבלה הזאת. שרון, את הזכרת משהו לגבי, אפשר לומר, שיפוטיות, כל מיני מחשבות שעלו לך, שלא צריך אנשים זרים בשביל לחשוב אותם, בשביל להגיד אותם, את כל הזה לא ילך וכל מיני כאלה דברים. ואני חושבת שהגיע, אולי, הגיע הזמן לשים עוד שיר. השיר הזה הוא מדבר דווקא על, סליחה, זה שיר של ירדן בר כוכבה, המילים הם שלה, הלחן הוא של דידי שחר. לי הוא מאוד מתקשר לעניין של שיפוטיות עצמית וגם מבחוץ, והנה. שלום שוב לכל המאזינים, אני רותי ורטהיים, איתי בגיגית שרון גדרון פסקין, שמספרת על יצירה חדשה שלה, אז בואי תמשיכי. אני לא יודעת מאיפה להמשיך. לא יודעת מאיפה להמשיך.
אני רוצה רגע לדבר גם בתהליך היצירה, וגם זה נכון על סיפורי הלידה עצמה ותכלס על החיים בכלל, על מה יש לנו שליטה ועל מה אין לנו שליטה. ואז איך אנחנו מתמודדים עם זה. ביצירה הזו, האתגר מבחינתי הוא שכאילו עברנו כברת דרך די גדולה, בלי שיש דמויות, סיפור, התחלה, אמצע, סוף, כאילו מבחינתי, כי יוצרת בלי כלום. עם המון חומרים, ועשינו כזה כל מיני, בכל חזרה, עשינו אימפרוביזציות כאלה ואחרות, זאת אומרת, נוצרו קטעים קצרים שהם מעניינים, אבל כאילו לא היה מבנה. לא, איך לחבר את זה. כן. וזה מצב שאם, זאת אומרת, אתה יכול לבחור להילחץ ממנו, או לחיות בתוכו, או כנראה שלפעמים ככה ולפעמים ככה. ובעיניי זה דומה בחלק גדול מסיפורי הלידה, נשים שהתמודדו עם דברים כאלה גדולים וחזקים בלידה שלהם, היו נגיד מישהי נורא הייתה מוטרדת מזה שהיא מגיעה, ואין לה לק בציפורניים של הרגליים. נכון, זה מאוד מאוד חשוב. נכון? זה חשוב? כאילו, זה נשמע מצחיק, אבל תכלס היא הושיבה את בעלה בזמן הצירים, כבר התחילו להצירים בבית. זה סיפור אמיתי? כן, לגמרי. והוא שם לה לק, כי פדיחה, כאילו, מה, היא תגיע לבית חולים לא עשויה, זאת אומרת, כאילו, זה... הרבה פעמים כשאנחנו מאבדים שליטה בצורה כל כך מסיבית, אז אנחנו מנסים להחזיר לעצמנו את השליטה בדברים שאנחנו יכולים, גם אם זה הלק באצבעות ברגליים. זה נורא מעניין בעיניי, האנושיות המתוקה הזאת. אמרנו שנדבר על פחד קהל. נכון. בכלל, על פחד לעלות לבמה, על פחד להביא את מי שאתה, את האמת שלך, על כל הפחדים האלה. כולם. כן, זה... זה קשור בכלל לביטוי עצמי, שזה תחום העיסוק שלי מבחינתי. זאת אומרת, לא רק מבחינתי. נקווה שלא רק מבחינתי, כן. ותארי לך שהייתי נורא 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 מוטרדת, אם תצא לי מילה לא נכונה, כשאני מדברת איתך ברדיו. לא הייתי יכולה להתחיל אפילו לדבר. זאת אומרת, הרבה פעמים הפחד עצמו, זאת אומרת, הוא לא תקף רק ברגע שבו דבר לא בסדר קורה, אלא הוא הופך את המציאות לשדה מוקשים. והתנהלות בשדה מוקשים, היא כל ההתנהלות מבחינת הגוף, מבחינת התודעה, זאת התנהלות הרבה יותר זהירה, הרבה יותר איטית, הרבה פחות זורמת, מאלף ועד תף. יש משהו שעזר לך בזה? אצלי העניין הזה של פחד לבטא את עצמך, או חסם מפני לבטא. או לעלות על במה, שזה שני דברים לא לגמרי אותו הדבר. אז זהו, אז אני קצת מקבילה ביניהם, כי לי מעולם לא היה פחד במה. אה, אשרייך. אני עוזרת להרבה אנשים שיש להם פחד במה. אצלי זה היה ממקום אחר. היו לי רעיונות, וכאילו הייתי ממסמסת אותם במקום להפוך אותם למציאות. מה? כי חשבת שהם לא מספיק... אני אפילו לא יודעת מה חשבתי, אלא פשוט הם היו רעיונות, הם הסתובבו לי מסביב לראש כמו זבובים. ככה קמתי איתם בבוקר, הלכתי איתם לישון בלילה, למחרת שוב, בינתיים העברתי את הזמן, הלכתי פה, עשיתי שם, הסתכלתי במחשב, קראתי מיילים, רק לא לשים את הרעיון שלי על קרקע המציאות ולהפוך אותו לישות קיימת בעולם. אבל זה נורא קשה לשים את הרעיון על קרקע המציאות. נכון, אבל זה קצת דומה לדיבור עצום. מול קהל. זאת אומרת, זה שונה, אבל זה דומה. כי זה לעשות את הצעד במקום לא לעשות אותו. אבל דיבור מול קהל או הופעה על במה בכלל, גם כשעושים את הצעד, זה לא אומר שהפחד נעלם. זה נכון, וזה נכון גם על יזמות. גם על, זאת אומרת, גם עכשיו היצירה שלי היא כבר לגמרי in the making, נכון? היא ממש עוד מעט עולה. כן. תשמעי, זה פחד אימים. שמה יגידו בעיקר? אם היא לא תהיה טובה, אם יקרה משהו שיחרבש אותה, אם... אין לי מה, זאת אומרת, אם נכנסים לזה, זה על ההיסטור. מעיין נובע של חרדות. מעיין נובע של חרדות, זה נכון. אבל, זאת אומרת, אבל זה משהו שאפשר לפתח שליטה בו. ספרי לי קצת איך. אוקיי. רגע... הנקודה היא שזה בגוף כמו שהיד שלנו היא בגוף. זאת אומרת, נכון שאת היד, את יודעת להזיז אותה למעלה ולמטה, את יודעת לשלוט במה שהיד שלך עושה, באופן כללי. כן. נכון? נגיד אם את רוצה להושיט יד ולפתוח דלת או מגירה, יש לך שליטה על זה. כן. ו...
להרבה אנשים נראה שעל הנושא של פחדים וחרדות, אין לנו שליטה. זה כאילו תלוי במצב. זה בכלל לא תלוי. ואת טוענת שיש? אני טוענת שזה משהו שאפשר לפתח. זה כמו שריר. וואו. זאת אומרת, יש לנו עוד אפשרויות בגוף שיכולות לכל הפחות למזער את, את התגובה הגופנית, להעביר את הפוקוס שלנו מהדבר המפחיד לדברים אחרים, להרגיע ולמתן את ה... זה כאילו הכי טריוויאלי זה תרגילי נשימה, אבל יש עוד המון דברים כדי לעשות לחרדה רילוקיישן למקום שיכול לספוג אותה יותר. אז תני איזה טיפ, בקיצור. טיפ אחד שקל לתת אותו, כי הוא מין קונקרטי כזה, זה לקחת את זה לרגליים. לקחת את זה לרגליים. כלומר? מה זה אומר? ברגליים יש לנו שרירים נורא גדולים, והרבה דם זורם בהם, אוקיי? אז אם את עולה על במה, או צריכה לעלות על במה, או משהו כזה, ועם הרגליים שלך הם כאלה דרדלה, ולא חושבות שזה קשור אליהם, אז כל הדם זורם לך בדיוק במקומות הלא נכונים, שזה יכול להיות למעלה בראש, או בבטן, או במקומות שהופכים את החוויה לבלתי נסבלת, נכון? כן. בלתי נסבלת? כן, בהחלט. לגמרי, זה היה מאוד אותנטי. ואם מפעילים את שרירי, הנה אני עושה את זה ממש עכשיו, אם מפעילים למשל את שרירי הירחיים, מה, פשוט ככה לגעת בזה? אה, להפעיל אותם. אוקיי, אני מנסה לעשות את זה. להפעיל אותם או להזיז את הרגליים. זאת אומרת, זה כבר תלוי גם מה הסיטואציה, מי רואה אותך ובאיזה מצב. כאן ברדיו את ממש יכולה לעשות מה שבא לך. נכון. אבל אפילו, כאילו, להפעיל, לאמץ את שרירי הירחיים, זה גם מבלבל את הגוף, כי זה גורם לו, כאילו, לחשוב שקורה משהו במקום אחר. וזה גם מעביר דם, זה קצת ממתן את התגובה. כאילו, כטיפ שאפשר ככה... אוקיי, את פה, שאת מדברת פה, את מרגישה איזשהו חרדונת? לא, כרגע לא. אם את שואלת ברצינות, אז לא. וכשהתחלנו? בהתחלה, כן, הייתי כזה במין, הרגשתי את הגוף שלי בהרבה יותר הערכות. זאת אומרת, היה איזה מתח שריר בידיים, בכתפיים, כאילו בכל הגוף הוא קצת נהיה דרוך. והצלחת? ואז במצבים כאלה, אבל זה משהו שצריך להתאמן עליו בבית לפני, לא בזמן אמת. לא בזמן האסון. אז על ידי תרגול של להרפות את הגוף, כאילו כשבא לי, לא כי אני לא לחוצה, אלא כשבא לי, אז ההרפאיה הזאת גורמת לי גם להיות קצת יותר רגועה. זאת אומרת, כדאי לתרגל את הדברים האלה לא ברגע האמת. באופליין, כן. בפעם הראשונה. גם לא, נכון. זאת אומרת, כן. וגם יש המון מצבים כאלה קטנים שאפשר לתרגל אותם. כי אם מישהו חווה חרדתיות, הוא חווה אותה לא רק ברמה המקסימלית, יש לו גם מצבי חרדה בסדר גודל קטן או בינוני. אז אפשר לתרגל בקטנה, כדי שכשתגיע לרגע קצת יותר מלחיץ, אז כבר הגוף שלך ידע מה לעשות. אוקיי, אז אנחנו פה דיברנו על חרדה ועל תעוזה, ואני רוצה להשמיע פה שיר, דיברנו גם על ללכת עם האמת שלי עד הסוף. אז יש פה שיר שאני מודה שיש לי קצת חשש להשמיע, כי המאזינים שלי, אני חושבת, רובם הגדול מאוד הם חילונים, והשיר הזה... הוא לכאורה שיר מאוד דתי. אני אומרת לכאורה כי בעיניי אפשר לתפוס אותו בכל מיני כיוונים. אז מבחינתי עצם זה שאני מביאה אותו זה איזושהי תעוזה שלי. וגם השיר עצמו מדבר על התעוזה של ללכת עם האמת שלך למקום הכי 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 מפחיד. כשאף אחד כמעט לא תומך בך ואתה לבד לגמרי ורק רואה ערפל. אבל אתה יודע שלשם אתה צריך להגיע ואולך. חזרנו, אני רותי ורטהיים, איתי בגיגית, שרון גדרון פסקין ורעומת, שסוף סוף הגיעה תורה לדבר, רעומת חיכתה מאוד מאוד יפה, ועכשיו הגיעה תורה הפינה שלה. אני נתתי לרעומת לקרוא איזשהו קטע מספר, בתוכנית הקודמת אני קראתי קטע מספר, והצעתי למאזינים לזהות את הספר, אבל למרבה הבושה אף אחד לא זיהה, גם לא אחר כך אף אחד לא זיהה. אז כדי למנוע ביזיונות כאלה גם עכשיו, אני פשוט אומר על איזה ספר מדובר. הספר הוא מ-12 עד 16 של מישהי בשם לידיקה, בתרגום של דוקטור מרים הלוי. זה ספר מאוד ותיק,
כשאני הייתי נערה הוא היה בספרייה שלי, וגם אז הוא לא לקה בפוסט-מודרניזם בלשון המעטה. ורעומת, אני מזמינה אותך לקרוא בתור התחלה, ואחר כך אנחנו נמשיך משם. תודה רותי, שלום, אני רעומת, למי שלא מכיר, אני קואוצ'רית, אני עובדת באמת על שיפור של כל מיני מיומנויות, ואני אקרא. ישיבה ליד השולחן. כן, אמרו לי פעם קודמת להתרחק מהמיקרופון שהקול שלי צעקני. לדעתי, אגב, הוא לא צעקני. ובכן, ישיבה ליד השולחן. הגיע הזמן שתשבי ליד השולחן כפי שצריך. שבי זקופה ואל תתנדנדי על הכיסא. המרפקים כפופים, כפיפה לא חדה לאורך הגוף, ורק ידייך מונחות על השולחן בזמן הצורך. למרפקים אין תפקיד על שולחן האוכל, ומובן מאליו שאין הראש נשען על כף היד בעת הארוחה. בקשה לנו אלייך, אלך לדבר בפה מלא, בלעי מה שיש לך בפה ואז דברי, איש לא יברח לפני שישמע את תשובתך, גם נבין אותך טוב יותר אם תדברי כאשר פיך ריק מאוכל. ובכן, רותי, את אמרת שהספר, כאילו בציניות אמרת שהספר לא היה פוסט-מודרניסטי גם אז, או שהוא לא היום, אני לא יודעת מה. צחוק, צחוק, אבל אני חושבת שכל הטיפים האלה שנותנים לנערה מתבגרת הם מאוד מאוד חשובים לכולנו, גם לנערות, גם לנשים, גם לגברים, ועל זה אני עובדת עם אנשים. איך שאת נראית, איך שאתה נראה, איך שאתה מתנהג, זה מקרין לעולם, ואנשים תופסים אותך לפי זה, ומתייחסים. יחסים אליך לפי זה. שרון פה דיברה על היצירה שלה, ועל איך היא עובדת עם שחקנים. תארו לכם שמישהי תבוא לפגוש שחקנים, והיא תבוא, אתם צחקתם על הקטע של הלק בלידה. אני רוצה להגיד לך משהו. לי יש שני בנים, ואני הגעתי ללידה. קודם עברתי במספרה. למה? כי חשוב לי איך שאני נראית. כן, חשוב לי איך שאני נראית. זה הדבר. מה לעשות? מה לעשות? טוב, אני ממש מצטערת, אבל אני צריכה לעצור אותך. תודה רעומת, כי אנחנו ממש מגיעים לסוף. אני רוצה להגיד תודה ולהיפרד משרון גדרון פסקין, שההצגה שלך תעלה מתי? בסוף שבוע של ה-23 בפברואר, זאת אומרת 23-45 בפברואר, בסטודיו מוב, קרן ידובסקי, חוב הצפירה 19, הפרטים יהיו בפייסבוק, אני אשתף אותך. אוקיי, תודה, וכמובן תודה גם לך, רעומת, לפינה החדשה שלך, מזל טוב. תוכנית תחזור גם בשבוע הבא, בשעה אחת, ביום א'. היו בטוב, ניפרד עם שיר של רונה קינן וגידי גוב, אני אומר מילה. אז הנה.